We interrupt our program to bring you this important message. I love you. Now, back to our show. I want to break free. God knows. God knows I want to break free. 1, 2, 3. ברוכים הבאים לחתונה של טל ואופק. אני טל מטל וטל, כאן כדי לראיין את האורחים שלנו. טל קצת עסוק, אז אמרתי בוא נדוש באורחים ונחפש לי טל החלפה. הכינותי מראש. שלום טל. שלום. אתה אומנם לא טל מטל המקורי, אוקיי. אבל that will do. מה אנחנו עושים פה היום? אז היום אנחנו הולכים לראיין את האורחים קצת, שיקרנו אותם, האכלנו אותם, הם מראש טוב, הם רוקדים. נראה לי שעכשיו הגיע הזמן להביך אותם קצת. אז בואו נראה מה הם ישלשלו מהפה. אנחנו פה כדי לגרום להם לשלשל. בואו אחרינו. הקורבן הראשון שלנו, חברים. בואי, גם. תקרא לה. בואי לפה, נראה לך אפשר להתחמק מאיתנו. מה קורה? מה נשמע? ברוך השם, איך אתה? בסדר גם? עם מי אני פה? עם אור, אני המנהל של טל מהעבודה. וואי, רק אנרגיות טובות, אימא'לה. דולב. וואו, אז קודם כל, אתם נראים מהמם. וואו, אימא'לה, אבא'לה. זה אחד. אף שלי דווקא את הבטן, כאילו אתה בהיריון. משתתף במאמץ. אני בטוחה, כל הסטייקים. יפה. אוקיי, אז קודם כל, אנחנו פה כדי כתיבה לחוות מכם. איך לכם בחתונה? מה דעתכם על טל? מה אתם מאחלים לאופק וטל על החתונה? שירקדו כל הדרך אל האושר. החתונה הייתה פצצה. הפקה משוגעת, כירוגרפיות, אלוהים ישמור. כל הכבוד. תחמיא לרוקדים, כאילו אני לא רק... גם את? אז כן, היה מדהים, כן. ותגיד, איך אתה מרגיש עם זה שאתה מחפש את טל שיעבוד, אבל כל היום הוא במחשב? זה לא רק זה שהוא כל היום במחשב, הוא גם כל היום עם הקלפי פוקימון האלה שלו. כל היום עם הפוקימון, כל היום בדיסקורד, משחק ליג אוף לג'נדס, איך אתה לא מפטר אותו? כן, כבר מזמן הוא לא משחק ליג אוף לג'נד. אז הוא לא מפוטר עדיין? כמעט, אבל היו הרבה פעמים שהוא היה כבר כמעט שם, אבל הוא נותן עבודה. זה בעתיד שלו, אבל זה בעתיד. מה? זה בעתיד שלו. זה בעתיד הלא רחוק. שמעתם את זה כאן, טל מפוטר, לא, סתם, טל נהדר. כפרה על טל, כפרה עליכם. אני רק אגיד שהוא העובד הכי טוב שלי כרגע. אין לי ספק. כרגע, חכה שתפטר אותו. תודה רבה לכם. תודה לכם. טל ואופק אוהבים אתכם והמון מזל טוב. אוהבים אתכם! אני ניצלתי את הזמן המת שלי לדוג עוד אנשים. אנחנו פה כדי לאחל לטל ואופק את כל מה שאתם רוצים לאחל להם, ואתם לא יכולים כי הם מוקפים בהמון. Go for it. ולא יכולים, מה? אנחנו פה לברך את טל ואופק, ומה שאתם לא יכולים כי הם מוקפים באנשים. אוקיי. תעשו הרבה סקס, זה בריא. תדברו על כסף, אל תריבו על כסף. תעשו עוד סקס. צאו לחופשות ביחד, ושם תעשו עוד סקס. לא לפחד מילדים, זה אחלה. תודה, כפרות עליכם. טוב, ברוכים הבאים לשעשועון. מה אתם רוצים לאחל לטל ואופק? לוחסן כמה אתם שקוראים כדי להגיד שטויות. לכו על זה. אין לי מושג מה אמרת, אבל אני אאחל לכם מלא מזל טוב. כן, את זה אני הבנתי שצריך לברך. אין לי מושג מה אמרת בכל זאת. אני אוהב אתכם מלא. באמת, מאחל לכם מלא שנים של אושר ובריאות. גם מאלינה. אני צריכה לאחל? יכולה להגיד גם מה שאת אוהבת? כן. אני חושבת שיש לכם זוגיות מדהימה, וזה כל כך כיף לראות אתכם נמצאים במקום שאתם אוהבים אחד את השני וכיף לכם ואתם מטורפים, כאילו עזבת את הרחבה, בכלל לא הרגשנו, בואנה זה מטורף, איזה אנשים מטורפים יש פה ואתם מהממים שתית? שתית? יופי, גם אני שתיתי. חתונות שלא שתיתי הפעם. מת עליכם. אין לי מושג והם אמרו, שום סאונד לא הגיע לי שום סאונד לא הגיע לי לאוזן, אם נהיה כנים, אבל בואו נראה מה טל דג לנו, איזה דג שמן הוא דג. הדג הזה קצת מסרב להשתחרר. שלום, אנחנו פה מראיינים. תתן לנו ברכה לטל ואופק.
שיהיו לכם עוד מלא מלא חוויות מדהימות, כמו שהייתה לכם על הספה שלי כל החיים, ושתמיד תמיד תמשיכו להיות כזה זוג מהמם ומצחיק וחמוד, שאני אוהב להפליק עליו בתחת. תן משהו פחות גנרי! אין שום דבר גנרי ממה שאני אומר אף פעם, אז אני לא יכול לעשות פחות גנרי מלא גנרי. לגיטימי לחלוטין, תודה רבה לך, יום טוב! יום מעולה. אני מציגה בפניכם אור 2 ואור 3, הידועות בתור האחריות של אור, יער ורותם. אימא'לה, אל תתעדו את זה שלא זכרתי. בננות, אוקיי. בואו לפריים. החתונה של טל ואופק. יום שחיכינו לו, וואו. וואו, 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 וואו. כל מה שיש לכם להגיד, לפרוק, לשתף, לאחל. עכשיו או סתמו את הפה, זה הכי יפים בעולם! רגע, בננות, למיקרופון, כי הם לא שומעים אחרת. הכי יפים בעולם! אני באמצע! אוהבים אתכם הכי שיש בעולם, יפים שלנו! Love you! יאללה, משוחררות. רגע, אני באמצע משימה חיים שלי. אני עוד אדאג עליכם אנשים, חכו. שלום ליובל, אנחנו רוצים לראיין אותך פה לכבוד החתונה של טל ואופק. תאחל משהו לזוג הטרי. טל ואופק, אתם מדהימים, ואיזה מטורף שבאמת מה שאתם... אתם מדהימים, מה שאמרתם בחופה זה בדיוק מה שאני וכולם מאמינים, איזה כיף שזכיתם אחד בשנייה וכולנו מאושרים ואוהבים אתכם ואמן. וואו, האמת שזה תמשיכו ככה ומדהימים, באמת, אוהבים אתכם. הברכה הכי טובה שקיבלנו היום, תודה רבה לך יובל, עוד משהו? ובכן, בסדר גמור. ברוכים הבאים לראיון בהפתעה לטל ואופק. אתה פה לאחל, לשתף, להטריל, להגיד כל מה שעולה לך בראש עכשיו. עכשיו. היי. כפרה עליך טל אמסלם המלך. טל היקר, אני שרוף עליך אח שלי, וואלכ אתה הגבר שאני הכי אוהב, סתם כמעט, לא הכי. וואלה שרוף עליך, מאחל לכם הרבה שנים של אושר ונחת עם המשפחה החדשה והיפה שבחרתם לכם. שתמשיכו תמיד לבחור באמת את כל החיים שלכם ושיהיה לכם הרבה נחת, שמחה ואושר ושתגשימו את עצמכם כל הזמן. אוהב אתכם מלא, יאללה שמח. תודה רבה לך. ויש לנו פה את איתי פלוריאן האחד והיחיד בכבודו ובעצמו. מה תברך את טל ואופק? שלום רב. תן ברכה עכשיו, אני אהרוג אותך. אני לא שומע כלום, אבל... תן ברכה, הם שומעים אותך. טל ואופק, אוהב אתכם, שמח בשמחתכם. מזל טוב. מה עוד? מה שתרצה. תן לי איזה שאלה טובה ככה. כל הכבוד, איתי פלוריאן, זה היה גרוע ממש. ביי, לך מפה. תודה רבה. לך מפה. שלום לעידן, שלום לעידן. טלה! תצעק לנו, תגיד להם. איזה איחור. מה תאחל לטל ואופק? אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אתם הכי יפים ומקסימים שיש. אתם הכי מרגשים. והנה טל! אופיר אמסלם, לא, זה לא טל! הבן אדם היחידי שבאמת יכול להחליף את טל בטל, בוא לפה. זה שנראה כמו טל, בבקשה. אני לא טוב בלהגיד דברים, אתה יודע את זה, אבל הייתה חתונה מהממת והפקה מדהימה, וכיף לי שהייתי חלק בזה, והנדרים שלכם היו מדהימים, ושיהיו לכם חיים מאושרים ביחד, ואיזה כיף, תראו, כל החגיגה הזאת היא בשבילכם. טוב, רגע ברצינות, אנחנו מתים עליכם, אנחנו אוהבים אתכם הכי שיש, תמשיכו להיות כאלה מקסימים טל! והכי טובים שיש, ותמשיכו כמו שאתם אוהבים אתכם. והנה אנחנו כאן עם אסף אהרוני, תיתן לנו ברכה. מה? תיתן לנו ברכה לאופק ואמסלם. מזל טוב לאופק ואמסלם! מעולה, טוב מאוד, תודה. אל תצעק. אני לא אצעק. זה טוב? כל הכבוד. תודה רבה, לך מפה. שלום.
אז אני רק רוצה להגיד ששמעתי בחופה על הפרעת משמעת שנעשתה בבית ספר שלי ועל מדריך שמטריד מינית את הלקוחות שלי, אז אנחנו נדבר על זה. וזה שזה נגמר בחתונה זה לא תירוץ, וחוץ מזה אני אוהב אתכם, חולה עליכם, איזה זכות יש לי שאתם מהבית ספר שלי, אני אוהב אתכם המון ומגיע לכם כל האהבה שבעולם, חולה עליכם, מת עליכם, מואה. תודה רבה לאלון. והנה שניר, אחד מהחצאים של האחים דהן, שלום לך, ברך לנו את טל ואופק. אני אח המוצלח לפרוטוקול. אני רוצה לאחל לכם מלא אושר ואהבה. בן, אתה מפריע לי. בן, אתה מפריע לי. מלא אושר ואהבה ומלא כסף ונחת. הוא מזהה את השחק הרגיל, כן? אפשר נשיקה? שניר, מה יש לך להגיד לנו? שניר! רגע, שניר רוצה להגיד לכם תיחול גנרי, כן. גם בן רוצה לאחל לכם הרבה מאוד כסף ואהבה ואושר ועושר ולא לנגוע. אני מיואשת. תיחול גנרי, הוא רוצה לאחל סקס מדהים. זהו, אני שיכור מדי לזה. למה יותר מדי, אחי? זה כולה הקלטת של החתונה, אתה יכול לאחל... אני לא שומע כלום. לא משנה מי ירד, זה תאחל. התחלתי, תאחל אתה. לא, תמשיך. ואני גם רוצה לאחל מבן שיהיה לכם הרבה כסף ואושר ואושר ועין ואושר. וזה חברים. ופיקאצ'ו אילוסטרייטד. טוב חבר'ה, סתמו את הפה כבר, יאללה ביי! ביי, אנחנו פה. ברכות. אוקיי. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. סתם אופק וטל, אני מאוד אוהב אתכם. אני מאחל לכם שפע של בריאות, ברכה, שגשוג, שלום בית, הצלחה בכל מה שתעשו, אתם אנשים מדהימים. טל, אתה אח שלי, אני אוהב אותך מלא, ואני מקווה מאוד שלא משנה מה תעשה, אתה פשוט תשגשג אחי, אני מאוד אוהב אותך. אוהב אותך. טוב, נכון לכרגע, מרגיש לי שטל קצת נטש אותי במערכה, ואם כן, אני מצטערת מראש. מקווה שהסאונד לא נדפק ואתה שומע אותי טוב, תן לי הנהון שכן, מעולה. אני יכולה להמשיך לרקוד ולהטריל אתכם בכנות. זה באמת שיר טוב. אפשר לקחת אותך להרחבה? בוא ניקח אותך קצת לזוג, בוא. And girl, בוא נמצא את הזוג. או לפחות פריימים מצחיקים של אנשים. בואי נראה מה אפשר. שבע חברים בלימוזיין. בוא לפה, אתה חושב שאתה נותן לי משימה ואתה לא תעשה את זה? כלום. אתה חושב שאתה תתן לי משימה ואתה לא תהיה חלק ממנה? חי בסרט. טל מטל וטל. Are you are fucking on? בעיקרון תרקוד. ברולטה. זורק את הכדור, מנצח ברולטה. אוקיי, ועכשיו נמצא את הקלה. אני מאחל לכם הרבה אושר והרבה אהבה, הרבה נחת, ויאללה ילדים כאילו משל שניכם, נועה מהממת ואיזה משפחה מהממת אתם. אני אוהבת אתכם מלא, וזהו. בוא נראה אם נצליח למצוא את אופק. אני בעיקרון פה כדי לבדוק כמה את בהכרה, בדופק, לא בדופק, דברים שאני רוצה להגיד לך ולטל לעתיד, למחר, לעוד מלא זמן. כמובן שזה יערך ויהיה מצחיק רצח, אז בבקשה תגידי שטויות. בא לי לישון. זה היה קצת מבוסף ממה פלוס אחד. וגם בא לי קצת להקיא.
לא, תחתוך את זה. סתם. אני לא יודעת איך קוראים לי, אבל אני בסדר לגמרי, אני סחית לגמרי. לאופק יש את הציצי הכי שווה בעולם. כנראה אם היא אומרת. וזהו, I love you! טוב, הזמנו למים, המים בדרך. בוא. הצילו. טוב, אני רוצה להכריז על שידורנו כטל וטל אופציה ב', הייתי אומרת 2.0. אני חושב שסיימנו. אני חושבת שסיימנו. ערב טוב גיא פינס, ערב טוב טל ואופק. ערב טוב טל ואופק. טל פינס? תרגי. ערב טוב טל. ערב טוב פינס. אוקיי. שוב פעם. עכשיו על האמת. אוקיי. ערב טוב טל. ערב טוב אופק. ערב טוב טל ואופק. טל.